שלום, אנחנו עכשיו יושבים, כשווירטואלית ברקע שלי יש את רעינוע עדן בתל אביב, בבתי שכונת אחוזת בית. זה הקונה הראשון שנבנה בישראל על ידי משקיע בשם משה אברבנל, יזם בשם משה אברבנל, שבנה אותו בשנת 1914, ואיזה כיף שסוף סוף אנחנו יכולים ללכת לראות סרטים. הסרט הראשון שיראו זה היום, איך זה נקרא? ימי פומפי האחרונים. באחד הסרטים הראשונים יש את הצנה מפורסמת של שודדים שרודפים אחרי רכבת ויורים לרכבת, ואחד מהאנשים בקהל האמיתי מוציא אקדח ויורה לכיוון המסך של הסרט, כי הוא לא כל כך מבין את המציאות הזאת. מלחמת העולם הראשונה, הטורקים שותים כאן, הם סוגרים את הקולנוע, טוענים שהמקרן משתמשים בו כדי לשלוח מסרים לבריטים שהיו בים, ואחרי מלחמת העולם הראשונה זה יתחיל לפעול שוב, יש שם המון סרטים וקולנוע ותרבות והצגות וכו וכו, וזה יפעל הרבה שנים עד שזה נסגר בשנת 1974, וזה ימכר לבנק לאומי, שפשוט הורסים את הבפנים, הופכים את זה לחניה מבפנים, ולא יותר מזה, זה ימכר ליזמים שונים, שורת יזמים שונים מ-2007 והלאה, והרעיון הוא היום לבנות שם בסופו של דבר מלון בוטיק, זה נחשב מבנה שימור, היום בתל אביב, הראינו לבנות שם מלון בוטיק, אנחנו מקווים שזה יקרה בקרוב, כי זה לא נראה כל כך טוב כשאנחנו מגיעים לשם היום, ואולי אפילו יקרינו שם סרטים בתוך המלון, לכשייבנה.